איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. שולי שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר באו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת, ומשמחת ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר את הסתיו ומבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שרח, ומשמח ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. קיץ שלי ושלך, כתבה ריקי זקן. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, וידעתי שזה קיץ. קראתי, בוא נרוץ בשדות, בוא נתפוס את השמש הזאת, קרניה מפרח אל פרח, מדלגות. ואתה עושה כאילו יש לך קרניים, אתה עושה כאילו יש לך כנפיים. ואף כמו דבורה סערורי, מחפש דבש טרי, מכוורת להביא לכל החברים. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, ידעתי שזה הקיץ שלי ושלך.
מחול דבורים, כתבה ריקה זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח ומושלם. שושנה אדומה, כתבה ריקה זקן. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, כה קטנה והשמיים כה גדולים. שושנה אדומה, מכה שורשים, צומחת למטה, מביטה למעלה. כל יום השמיים מחכים לה. ובשמיים לא זחר, לא צרצר, מהאדמה היא מקבלת כל מה שאפשר. השמיים שולחים טל ומטר, שולחים השמיים צליל ומיתר. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, מחכה שיפרח השושן על ידה, ויקח את ידה. קווים ישרים, כתבה ריקה זקן. שורות ישרות במחברת, וכולם אומרים לא לצאת מהקווים, מסבירים שיש חוקים. כותבים רק על הקווים. כשאלמד לכתוב על השורות באותיות גדולות ומסודרות, וכולם יוכלו לקרוא. קווים ישרים ילוו אותי רק בדמיון, כי אני יודע לכתוב נכון. ובכל זאת שאלתי, כמו גאון, מדוע אני לא יכול לכתוב עקום כמו רון, לא על הקווים, אבל נכון. שיר אבו דבו, כתבה ריקה זקן. בודה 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 בו, אהבה אבו אבו. מלאו כיסים תודה, מלאו כיסים ברכה.
בודה בודה, בודה בו. סליחה, אבו אבו. יחד, ידיים של בו. ופשוט לשיר, בודה בו. אהבה, אבו, אבו. בודה בודה, בודה בו. אהבה, אבו, אבו.